טוב, למה נראית עם החדשות? משבר חריף באלעל, סכנה לחברה, וכפי שראינו בעבר, לצערנו שאלעל התחילו בחילולי שבת, אז הבעיות התחילו, וברוך השם ששמרו את השבת, הצלחה גדולה, ולאחרונה, כידוע קצת ברמאות, התחילו לחלל שבת, באמת כמה מהחרדים כבר ביטלו את הנושא המתמיד, וכדאי שישימו לב לעבודה הזאת. וכשחיפשנו את משבר אלעל בספר הדברים שכנגד האלף שלנו, ראינו מעניין את הפסוק שמסביר לנו מה מביא משברים לאלעל, והפסוק ממש רואים אותו, שמור את יום השבת לקדשו, כאשר שמחה השם אלוקיך, שש ימים תעבוד ועשיך מלאכתך. כן, יסוד חשוב, גם מעניין שפסוקים אומרים, תשמרו את מצוות השם אלוקיכם. פסוקים חשובים ביותר גם, מלמדים אותנו בזכות ישראל מתנחלים בארץ. פסוקים חשובים בספר דברים, כנגד האלף שלנו, אבל החשוב ביותר, שכששומרים את יום השבת, יש הצלחה, וכשמחללים אותו, יש משברים וסכנות גדולות לחברה. אם כן, טבלה חשובה, וכמובן אקטואלית לימים האלה.